שכבר בימים קדומים שלושה נחלים היו מפקים לרגלי החרמון הלבן. חצבני ובן יסדן פרצה מריבה באחד הימים בין שלושה נחלים וחולים וזקים לרגלי החרמון הלבן. חצבני ובן יסדן. אז נסע החצבני קולו וירעם, אין אני הגדול החשוב מכולם, וחזר עוד שנית וירעם, אני הגדול מכולם. אנא אז הבן יסבאח וחימה, אין אני הגדול וחשוב ביקמה. אז זעף גם הדן והימהם, אני החשוב משניהם. הייתה מריבה כה קשה ומרה, ודירה ודברים הדהדו ברמה, מימיהם הגדול וכולם פנו אל ריבון העולם. ירד אז לארץ ריבון עולמים וישב על התל בין שלושה נחלים, ופסק את דינו ואמר יתלכדו השלושה לנהר. לעצת אדונם שמעו הנחלים, התלכדו ממיהם הכחולים הזקים, והיו לירדן האיתן חצבני ובן יסדן. מאז תל אל קדים נקרא המקום ששימש קץ משפט למורה ממרה, כאשר הוא ישב שם ודן בן בן יס חצבני ודן, כאשר הוא ישב שם ודן בן בן יס חצבני ודן.